აუტიზმი ეს არის პრობლემა, რომელიც წლიდან წლამდე პროგრესირებს და მეცნიერების გათვლებით ასე ამბობენ, ახლო მომავალში ყოველ მეორე ბავშვს ექნება სოფლიოში ო, ასე ამბობენ, შეიძლება ო. ჩვენი სტუმრები არიან ებრაული მედიცინის იერუსალიმის ცენტრის ბერ დავიდის წარმომადგენლები და მოკლედ გავესაუბრებით რა თქმა უნდა მათ და ჩვენი სტუმრები უკვე გველოდებიან. ინოვაციური მეთოდია, რომელზეც ჩვენ ყველაფერს მივიწყობთ. მოგესალმებით, დიდი მადლობა რომ ხართ ჩვენი სტუმრები. ბატონ დევიც მივესალმებით, რა თქმა უნდა, იესაფას მივესალმებით და სოფოს მივესალმებით, რომელიც დაგვეხმარება და მოკლედ, ხო, ივრითიდან ქართულზევ თარგმნათ, რა თქმა უნდა. პირველ რიგში, გამარჯობა და ძალიან დიდი მადლობა სტუმრობისთვის. Shalom lekulam. Shalom ve toda raba lachem sheitavachtem etzlenu. אנחנו בשמחה, תמיד נספר בשמחה על הכל מה שאנחנו יודעים. ჩვენც მოგესალმებით და მოხარულები ვართ და გვინდა რომ გაგიზიაროთ ჩვენი გამოცდილება. კი ბატონო. პირველ რიგში დავიწყოთ იმით რომ როგორია თქვენი მკურნალობის მეთოდი და რითი განსხვავდება. השאלה הראשונה, מהי השיטה של הטיפול שלכם ובמה היא שונה משיטות אחרות קיימות? אוקיי, קודם כל אולי אני אציג אותנו. אנחנו בעצם מציגים פה שני חברות, אחת זה חברה לרפואה משלימה, לרפואה יהודית, שבעצם זה סט של שיטות שאנחנו פיתחנו ואספנו כדי לעזור בהתחלה לילדים שלנו ואחר כך להרבה ילדים אחרים. אלה זה שיטות טבעיות, שיטות מסוג של הרפואה משלימה, כמובן עם ה-Know-how שלנו, שזה נורא חשוב להדגיש. חלבות עם יוסף אמר נשנרום, פירו לו כשסורס מוגוי חווס, רוגור דייצקו, אז אולו פירדה דייצקו, מת שוילבטן דק או שירבית, מת זה דק וירבית, אם איתו אמרו, מת אור שוילס קונדה אוטיזמי, אתה אס מתודה בירום לבית שאי מושב, אס רום לבית אריס, ערה טרדיציו לי הרמת אלטרנטיו לי מדיציניס, פקט אובריבת מת זה דק וירבית, בונה בריבים, קורנלו ביס מתודה ביס, אגמות שנית, קרקו לי נו-הו, რომელზეც გახსნათ არსაუბრობენ. ამის ირგვლივ აწყვეს მთლიანად ეს სისტემა და ეს ერთი მხარეა ამ ბერდავიდის ცენტრის და მეორე მხარეს მისი მეუღლე წარმოადგენს, როგორც ვიცი. ამიტომ თქვენს შეკითხვას გააგრძელებს, ალბათ ისევ უპასუხებს. დავიდ לגבי המרכז, שיש לכם גם את החלק השני במרכז, עכשיו לגביך. שלום לכולם מירושלים. כמו שנאמר, אנחנו מציגים כאן שתי ארגונים, מרכז לרפואה יהודית באר דוד, שבעצם זה מרכז מיוחד להתפתחות הילדים ובני נוער, ומרכז בינלאומי מתודולוגי לפיתוח שיטות להחלמה ו... התפתחות בילדים ובני נוער מיוחדים רמות. בר דוידיס צנטריס תאורי აღმოჩენaris ზრუნვა განვითარებაზე. არა მხოლოდ მკურნალობა, არამედ განვითარება, ეს არის საერთაშორისო ცენტრი, რომელიც დაკომპლექტებულია ექიმებით, არა მხოლოდ ებრაელი ექიმებით, არამედ სხვადასხვა ქვეყნიდან, მან აღნიშნა საფრანგეთი და აქვთ გარკვეული მიდგომები, რომლებიც ესე იგი არა მხოლოდ მკურნალობს, არამედ აღმოაჩენს სხვადასხვა შესაძლებლობებს ბავშვებში. და ეხმარება მათ განვითარებაში. ნამდვილად ძალიან მნიშვნელოვან საქმეს აკეთებთ, ძალიან კეთილ საქმეს აკეთებთ და მინდა გითხრათ, როგორია შედეგები აი ამ კურნალობის ამ მეთოდიდან გამომდინარე. אז השאלה הבאה זה, מהם התוצאות שניתן לקבל בעקבות הטיפולים? תראי, התוצאות שאנחנו מצליחים להשיג זה תוצאות מאוד טובות. יש די הרבה ילדים שהצליחו להיפרד מדיאגנוזה לגמרי. יש מלא ילדים שקיבלו שיפור די משמעותי. אז
תשאלי אולי שאלה יותר ספציפית. טליאן מראוולי שם תחווה, גוקס רודסאצ נורמס תאו פרונטנן, או דגמובית ננם סינדרומיס אפקטידן, או אוטיזמיס סינדרומידן, או איסני אר עוצודבן, דאוות אפס אוטיזמס, אר עמד סינדרומס, רומליץ נורמשי דברונה בסקוליס מובס, מקורנלו, בדה אר עמו ג'אנמר תלה בס. דה ביורי סחוד הסחו שם תחווה, גוקו קונקרט ועוד תומקית חוד רומלי מזה ყველა პრესა თქვენს ცენტრში ხდება ბავშვის უნარების და სხვადასხვა ტალანტების აღმოჩენა, ხო? აი როგორ ახერხებთ ამ ყველაფერს? ბიდიოკ დიბანუ ალ ზე შე ბმერკაზ ბერ დავიდ, אתם לא רק מטפלים אלא גם עוזרים לגלות את הכישרונות והיכולות המיוחדים של ילדים וגם תומכים להתפתחותם. איך אתם מצליחים לעשות את זה? מדובר בשימוש גם ב מוזיקותרפיה, ארט-תרפיה, כל מיני שיטות אחרות כאלו, קואוצ'ינג לילדים, זה שיטות לעזרה. אבל קודם כל, כמו שיוסף אמרה, הכי חשוב לגלות את הסיבה לבעיות שקיימות. בעזרת השם גילינו, צריכינו לגלות את הסיבה למה שנקרא אוטיזם. מדובר ב גם פיזית, במערכת הצבית המרכזית, נו, על זה יכולה როგორც პატნა დავით მაღნიშნა, ეს მეთოდები მოიცავს მუსიკალურ თერაპიას, არც თერაპიას, მაგრამ ყველაზე მნიშვნელოვანი რაც მინდა რომ აღვნიშნო, არის რომ ჩვენ მივაგენით მეთოდს თუ როგორ მოვახდინოთ დიაგნოსტიკა სწორი, სად არის დაზიანება ცენტრალურ ნერვულ სისტემაში, სად საიდან უნდა მივუდგეთ აღნიშნულ პრობლემასო. ანუ გარდა ამ განვითარების მეთოდებისა, მთავარია ჩვენთვის რომ מבקנות מתאוור מזסו. כי בטן. צריך להבין קודם כל שכל מוזיקותרפיה וכל התרפיות האחרות מסוג הזה יכולות לעזור רק בתנאי שילד מסוגל לקלוט את זה. אם ילד לא מסוגל לקלוט את זה, שזה בעצם קורה לרוב הילדים האלה, אז שום דבר לא יעזור ויהיה אפשר שנים ושנים לבזבז על אותו דבר בלי להתקדם בכלל. אז לכן אנחנו בעצם בנינו שיטה אינטגרטיבית, שכוללת, ודי מצליחים, ברוך השם. רץ קלבות מיוסף המאגנישנה, אסריס רום, רץ הרונדה, צ'רטולו באיכוס, ארץ תרפיסט, מוסיקלורי תרפיסט, תוק עיוור מיוודית, אם דגומר רבם דרום, שאוצליה רום, שייטויסוס, אייטויסוס, אינפורמציה, ורנאי שדק ספר מבחתב, סטורד אסרי, רצ'וני אינטגררה בולי מתודיס, תאורי ארסי, რომ მივაგნოთ მიზეს, მივაღწიოთ იმ შედეგს, რომ ათვისების უნარი დაუბრუნდა ბავშვს ამ შემთხვევაში და შემდეგ უკვე კომპლექსური მეთოდით ხდება განვითარებაზე ზრუნვა. ერთეულებრივია ეს და ასევე მაინტერესებს მე ვიცი რომ ქართულ ბავშვებთანაც ჰქონდათ შეხება. როგორი იყო ეს ყველაფერი რომ გითხრა და საქართველოსშიც ხომ არა პირობთ ფილიალის გახსნას და შედეგები როგორი იყო ამ ყველაფერს? ის სომხეთზე გითხრეს და ეკენ ასკ ლეფიმაშე შამანუ შეათემ גם פתחתם את המרכז בארמניה, בארוואן, והיו לכם גם טיפולים עם ילדים גיאורגים שעברו. איך הניסיון הזה, עבודה, ניסיון עבודה עם המטופלים הגיאורגים? מה אני יכולה להגיד? קודם כל, הורים גיאורגים מאוד אוהבים את הילדים שלהם ומאוד רוצים מאוד התרגשנו מזה, מאוד. מאוד מאוד התרגשנו. פירולס, אוליסה, צ'ון חדאות רו, קרטפל משובלבסו, צליאן, סטי, סיכור אוליס קרטה, צליאן דידי, צ'רטולו בקט, תאויין שולבטן דה, צליאן דידי סורולידם, חרדת שרקט רום, מייחציין שדקסו. זה מאוד מרגש, ואני מאוד מקווה שהרבה מהם יצליחו. ძალიან ემოციური ეს ყველაფერი ნამდვილად და ძალიან დიდი იმედი მოგდა ვისურვებ რომ მიაღწიან შედეგებს და წარმატებასო. ანუ ქართულ ბავშვებსაც ჩვეულებრივად შეუძლიათ რომ იმკურნალონ. זה אומר שגם ילדים גיאורגים יכולים לקבל טיפול במרכז בארץ או שאתם מתכננים גם לפתוח מרכז בגיאורגיה? נציגות של המרכז. קודם כל צריך להבחין, כן? כי מה שאנחנו עושים קורס מלא זה רק בירושלים. זאת אומרת שאין אין דרך פשוט לפתוח את זה במקום אחר, כי נו-חאו שלנו זה בעצם אנחנו. נמצא בירושלים. לא יכולים, כי אנחנו נמצא בירושלים, בדיוק.
ולגבי מה ש... לפתוח בגיאורגיה, זה... לא חשבנו על זה. פירול, כשאנחנו נשנות רום, תאוארי מיינס, צנטרי אריס ירוסלים שיודע, קורנלוביס סרולי קורסיסטויס, סאג' אירו יקנבא, צ'וינטן צנטרי צ'אמוסלו. תומצא, אריס סאוברי, מי ששכב רו קרטואלי ספקטיאליסט, מיועית שיות ירוסלים שירום, קרקואולי, קדמזדביס קורסי קאיירונדס, הקרטואלו שיץ מוכתס, გარკვეული ნაწილის ჩატარება, მაგრამ როგორც თვითონ აღნიშნავდნენ, გული იერუსალიმშია. ამიტომ მათ ცენტრში და იქაც უნდა მოხდეს. ანუ აქ საქართველოს ფილიალს არ უნდა ველოდოთ ეს. არ გვიფიქრიაო, როგორც ბატონმა დავითმა აღნიშნა. გაგვიხარდება თუ ვიფიქრებთ. הם אומרים שאתם ישמחו אם תחשבו על פתיחת נציגות בגיאורגיה. ძალიან გაგვიხარდება რა თქმა უნდა. ვეტინერი და ჩვენ თელეფონში ჩვენთვის უფრო დიდი ვეტინერი ვეკნება ეს რაღაც მომდოდა და ძალიან დიდი მადლობა თქვენ რასაც აკეთებთ და ამ პატარა ადამიანების ყოველდღიურობას ახალისებთ და აბედნიერებთ. წარმატებებს გისურვებთ რაღაც თქმა უნდა. კი ბატონო. תודה רבה לכם על כל המאמץ שלכם, על כל העבודה שלכם והרבה הצלחה. ჩვენი გუნდი ყოველთვის მზად არის, რომ აი ესეთ მნიშვნელოვან თემებზე ვისაუბროთ, დრო დავუთმოთ და მოკლედ ჩვენი სრული მხარდაჭერა თქვენ. יש לכם את כל התמיכה ואנחנו אתם תמיד מוזמנים אצלנו לדבר ולגלות ולשתף את הניסיון שלכם לכולם לכל האנשים. תודה רבה. צריך להבין כן שלגבי חומר כאילו על התוצאות שלנו יש לנו מלא מלא חומר על ילדים אמיתיים שהורים שלהם הסכימו לשתף את המידע בערוץ יוטיוב שלנו וגם באתר שלנו באר דוד וגם בטלוויזיה באוקראינה שאנחנו היינו שם, הזמינו אותנו לערוץ יוז'נה ולנה, ויש שם סרטונים עם, השתתפו בזה כ-15 משפחות וסיפרו על תוצאות. אפשר לראות את זה. מה התחילו ומה... אגנישטאון, קלבט, אני יוסף אדפט, אני דווית אירום, יוטיובס גוורד זה, אריס קרק אולי, מסלה, וידאו מסלה, רומליץ, אסחאוס, מתי פציינט אביס, שתק אפס, אסה ואיכונן אוקראינה שיודס אשי... ეს პროგრამა რომელსაც ქვია სამხრეთის ალღა და 15 ოჯახთან ასე ვთქვათ ჩაატარეს ეს კურნალობის კურსი და ეს ვიდეო მასალაც აღნიშნული არის ასახული არის YouTube გვერდზე და ვებ გვერდზე. კი ბატონო, ძალიან ძალიან დიდი მადლობა. წარმატებებს გისურვებთ.